תלמידים, מה אתם מתכננים לעשות בחופשת החנוכה? וואלה, נלך לפסטיגל, ביי, שתמה יקי. וואי, עדן גולן. וואי, ענזל. עדי חפשוש. האמת שהיא מצחיקה. אבל, הכי חשוב. אורי ורד. קדוש, זכותו תגן עלינו. טוב להודות. אז רגע לפני שתצאו לחופש, בואו נרשום את השיעורים שיש לכם לעשות. מורה, כפרה עלייך, לא עושים את זה, לא אומרים את זה, לא נותנים את זה. יאללה, תשחררי אותנו, כפרה עלייך. הביתה, יש פסטיגל. אנחנו נצא החוצה לפסטיגל. הגענו לפסטיגל, מתחיל. מה זה השירים האלה? ככה הן מתלבשות אתכם? מה קורה פה? מה זה? כל הסופגניות שלך בחוץ, הדלקתי את השמש, מה עובר עלייך? עדי חפשוש, וואלה, מצחיקה זאתי. מה עובר עלייך? תכסי את עצמך! זה ראש של אנטיוכוס. אחי, מה זה? מאיפה הבאת הסופגניות, אחי? איזה סופגניות, יא אבל. לא משנה מה אני אגיד, זה עלול להיחסם. צודק. אז תצא החוצה. אני יוצא החוצה. אני ביי. רגע, בוא לפה, שכחת משהו. יואו, איך נפלתי בלשון. בסדר? כן, יאללה, סע. הלאה, איזה חבר מדרדר, אלוהים אדירים, ואיזה פסטיגל. מזל שלא באתי עם אבא שלי, גם הוא מתעסק בבנות. תראה טל מוסרי, 30 שנה אותו דבר, אנטיוכוס של ימינו, הוא משחק טרה כל הזמן. אל דבר על טל מוסרי. חבר'ה, אז טל מוסרי, מה, אני לא נכתב ממנו משהו שחקת כלום בהיא, מה קרה, בסדר. אני רוצה, חיים, חכה לי, אנחנו חשוכים בחג האור, חיים, חשוכים בחג האור.